העבודה עם הילדים מאוד מאוד מחדדת את החושים. זה מצריך אותך להיות מאוד מאוד חדה, ברורה וקוראת אותם כל הזמן. להקשיב זה לא רק להקשיב קולית, אלא פשוט להקשיב להם, לניואנסים הקטנים, למסרים הקטנים שהם נותנים לך. ואני אוהבת את זה. זה גורם לי להיות ככה מלאת אנרגיות. אני חושבת שהעבודה בגן הכי לימדה אותי להכיל. להכיל את כל מה שכרוך בעבודה. זה מאנשי צוות, זה מהורים, וכמובן, כמובן את הילדים. כל אחד עם הצורך שלו. יש פה ילדים שונים, עם אישויות שונות, עם פירמנט שונה, עם צרכים שונים. אז את חייבת להתאים את עצמך, את כמו איזה זיקית, את חייבת כל הזמן להתאים את עצמך למי את מדברת. למי את צריכה לגעת, את מי את צריכה לדטף, את מי את לא נוגעת, רק מסתכלת, את מי מספיק שאת מביטה בו. כשאנחנו מביטים בהם, הצוות פה, אנחנו מביטים בהם ואנחנו מתמלאים המון המון גאווה, וכאילו החזה מתמלא אוויר בשמחה על השינויים שנראים. זה יכול להיות אפילו בדברים קטנים, זה לא חייב להיות דברים גדולים. זה יכול להיות הצלחה של ילד במשהו קטן, ושהוא מבין שהוא מצליח, זה יותר חשוב ממה שאנחנו מבינים. ושהוא מאמין פתאום בכוח שלו, שהוא מאמין ביכולת שלו, שהוא מרגיש שיש לו שינוי. זה יותר משמח אותי. ואני רוצה להגיד שאני לא חושבת שבשום עבודה יש הנאה ומילוי רוחני של עשייה כמו שבגן. ואני אומרת עוד פעם, לא פעם ולא פעמיים הציעו לי לצאת מפה ואני לא מוכנה לצאת. לא מוכנה לצאת מהגן.